כמה זמן ממוצע הייתה הקלטה של, הרי בסרט יש בערך 5 שירים, משהו כזה, כמה זמן עבודה זה על החמישה השירים האלה? חמשת השירים האלה? היה יום עבודה של עם הסולנים. שפרירה, יש לה תכונה שהיא באה לאולפן והיא הולכת בערב, בלילה הביתה. היא לא יוצאת לשתות, לאכול, הכל נעשה בתוך האולפן. אין שנייה אחת של בזבוז. זמר מתחיל לשיר, יש לו נניח שעתיים לשיר שיר, מסתיימות ההקלטות של הזמר הזה, מגיע זמר אחר, ואחר כך, אז זאת אומרת, בוא נאמר, ביום עבודה הספקנו המון, ובדרך כלל הזמרים חולקו על נניח יומיים, והמקלה הייתה בה, שמיניית ווקל הייתה בה ליום עבודה, זה יום עבודה מאוד קשה, כן? אני מדבר איתכם על עבודה של שירה ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובגדול אני הייתי נוחת בארץ ביום ראשון בבוקר, וביום שישי הייתי טס חזרה לביתי שאז גרתי בלונדון, אחרי שסיימתי לעבוד על סרט. אבל זה כבר היה אחרי שהכנתי את העבודה בהתכתבות ותוך שליחת הדברים לאומנים, טרם הגעתי לארץ. אז בעצם הייתי יכול לומר ששירה זה 5 ימים, אבל אל תשכחו ששפרירה הייתה צריכה גם להקליט את הדיאלוג, שברוב המקרים מי ששר הוא גם היה הדמות בסרט שדיבר, אז לזה היה לה שעות הקלטה שאני לא הייתי בהם, אלא רק היא הייתה מביימת אותם.